נמשיך עכשיו עם הפאנל השני. שמי יונתן גז, אני פוסט-דוקטורנט כאן באוניברסיטה העברית. הדוברת הראשונה שלנו היא פרופסור רות גינאו, והפאנל יעסוק יותר במפגש בין אריה עודד והמחקר. ורותי גינאו הייתה סטודנטית של אריה עודד, והיא כיום ראשת לימודי אפריקה באוניברסיטת בן גוריון, היסטוריונית, הייתה ראשת קהילת אפריקה במכון טרומן. יש לה מה לספר, בבקשה. שלום לכולם, בני משפחה, שגרירים, קולגות. זה מאוד מאוד ריגש אותי כשיונתן ורותי פנו אליי לדבר על אריה, ולמען האמת אני לא עשיתי את זה הרבה, ההספד היחידי שנסעתי היה של אבא שלי, וזה לא משהו שעשיתי. ואחד הדברים הבעייתיים בלדבר על אדם שנפטר זה שיש את המשפט הזה שאומר שאסור לדבר סרה במת, ומן הסתם מצפים ממך להגיד רק דברים טובים, וכמו שאנחנו יודעים, לא כל האנשים שנפטרו הם אנשים טובים, גם אם הם נפטרו. במקרה הזה, אני הסכמתי כי ידעתי שאני יכולה להגיד, לדבר בכנות מוחלטת ולהגיד דברים טובים על האדם הזה שבאמת מאוד מאוד חיבבתי והערכתי, וזה לא יהיה בעיה בכלל. אז אני פגשתי לראשונה את אריה עודד מעל דפי השנתון. זה היה העידן שהצעירים פה לא מכירים, שהיינו מקבלים את הספר הזה, היינו קונים אותו. שלושה ימים בדרך כלל הוא יצא ברגע האחרון, היה לי רק את ראש השנה להחליט מה אני אלמד, וזה לא היה כמובן, זה היה לפני עידן האינטרנט. אני למדתי אצלו כשהייתי בשנה ב' באוניברסיטה, זה היה בשנת 1988, קצת קשה להאמין, האינתיפאדה הראשונה נכנסה אז לשנתה השנייה, וכסטודנטית מנוסה, כן, שנה ב', הרגשתי מאוד מנוסה, ניגשתי לשנתון בחשש קטן יותר מזה של השנה הקודמת. תחת רשימת הסמינרים היה אחד בעל שם קצרצר של מילה אחת, אוגנדה. זה נראה קצת מוזר, כי שאר הסמינרים עסקו בנושאים רחבים ולא במדינה אחת, אבל בכל זאת הסתקרנתי ובחרתי בסמינר הזה, ומהר מאוד הבנתי שמדובר בקורס שונה משאר הקורסים שלמדתי באוניברסיטה. אריה לא לימד כמו המרצים האחרים, הוא אמנם בנה את הקורס בצורה אקדמית, אבל מהר מאוד לאחר שהחל להרצות, לפי תוכנית כלשהי שקבע לעצמו, מראש הוא נסחף בסיפורים שונים על המדינה ששירת בה בתפקידים שונים עוד לפני עצמאותה ב-1962. הסיפורים האלה לפעמים כללו אותו כאחת הדמויות בעלילה, ולפעמים לא. הוא סיפר אנקדוטות שונות לגבי מפגשים שהיו לו עם גורמים שונים באוגנדה, וכן תיאר באופן ססגוני את שלטונם של השליטים השונים במדינה. בזמן הסמינר נהניתי ממנו, אבל התייחסתי אליו כאל חוויה שונה מחוויית האוניברסיטה בכללותה. רק שנים לאחר מכן, כאשר לימדתי בעצמי קורסים על אפריקה באוניברסיטה, למדתי להעריך את הסיפורים שסיפר אריה לא רק כאנקדוטות, אלא כנקודת מבט ייחודית על תופעות היסטוריות, כמו למשל הדקולוניזציה. בדברו על התהליך הזה באוגנדה, ניסה אריה להסביר לנו שהוא לא נתפס באופן דומה על ידי השליטים, ולפחות על ידי חלק מהנשלטים. כדי להדגים את הנקודה, הוא סיפר את הסיפור הבא, שהתרחש באותו באוגנדה בשנת 1961, ערב העצמאות. באותה עת, כך סיפר, היה רק צומת ברומזר אחד בקמפלה, שהבריטים כמובן קיבלו. באחד הימים הוא נסע במונית, וכאשר הם התקרבו לאותו צומת, האור ברמזור התחלף לאדום. הנהג היה מאוד לא מרוצה, ועצר בחריקת בלמים. לאחר שנרגע קצת מכעסו, הוא פנה לאריה ואמר, לא נורא, עוד מעט הבריטים עוזבים, ואז לא נצטרך כבר לעצור באור אדום. באותו רגע ששמעתי את הסיפור, צחקתי עם שאר הסטודנטים, ראיתי בו לא יותר מאשר האנקדוטה משעשעת. אבל למעשה הוא היה הרבה יותר מזה. וכיום אין קורס על דקולוניזציה שאני לא חוזרת בו על הסיפור הזה, תוך מתן קרדיט לאריה כמובן. המשפט המשעשע הזה כביכול, אנחנו לא נצטרך לעצור יותר באור אדום, חושף עולם שלם של תפיסות מנוגדות לגבי מהו קולוניאליזם ומה המשמעות של השחרור ממנו. הוא גם מדגים את האופן שבו נתפסו שינויים במרחב שהכניסו המעצמות הקולוניאליות, אפילו אם הטריטן במקרה הזה היה רק למנוע תאונות. הרמזור היחיד בקמפלה לא היה סתם רמזור, הוא היה סמל למערכת שלמה של שליטה ושאיפה לשנות חברה מיסודה.
זה היה היתרון של ללמוד עם אדם שלא רק ביקר באפריקה לתקופות מסוימות לשם מחקר, אלא שעה בשנים ארוכות, תוך חשבו מפגש לא רק עם דיפלומטים או מנהיגים פוליטיים, אלא גם עם שכבות נמוכות יותר בחברה. אריה גם טרח ללמוד את שפת הסואהילית, מה שהקל עליו באזורים מסוימים להפיל מחיצות וליצור קשרים עמוקים מבני אדם רבים. אריה לא רק הרצה, אלא גם כתב, הזכירו פה את חלק מהספרים שלו, ואני מניחה שהדוברים אחריי גם ידברו על כך. הוא חלק את הידע הרב שהיה לו על יחסי ישראל-אפריקה, למשל, ועל נושאים אחרים, כמו האסלאם באפריקה, עם הציבור בארץ בספרים שכתב. גדעון גם הזכיר כמה הספר הזה משמש עדיין ושימושי לאנשים במשרד החוץ. לאחרונה הוא גם כתב יחד עם דוקטור אלנה דובנוב מילון בסואילית, וכשחיפשתי לקראת ההרצאה הזאת קצת חומר עליו באינטרנט לראות מה יש, מצאתי אתר שמיועד לתרמילאים במזרח אפריקה, שנקרא מזונגו, שבו הם מפרסמים את הספר, את המילון, כן? אם אתם רוצים להסתדר במזרח אפריקה, בואו תקנו את המילון הזה, וחשבתי כמה זה יפה שגם אותם חבר'ה צעירים, שעכשיו הם כבר בגיל של הילדים שלי, משתמשים בידע הזה שלו, כן? שהוא פשוט מעביר אותו הלאה. לפני שהסיים אמר רק שאחת התכונות שלמדתי להעריך אצל אריה אחרי שסיימתי את לימודיי, והוא הפך ממרצה לקולגה, וזו תכונה שהוזכרה פה כבר, ואני חושבת שזאת ההוכחה הטובה ביותר שזאת אמת לאמיתה, ולא איזה ניסיון ליפות דברים, זה האדיבות שלו, שאפשר להגדיר אותה כאצילית ממש. הוא היה אדם סימפטי ביותר, מנומס ועדין. בכל פעם שנפגשנו, הוא התעניין בי ובלימודי אפריקה באוניברסיטת בן גוריון, ושמח שמחה אמיתית כאשר סיפרתי לו על הצלחתם. תמיד היה לי נעים להתקל בפניו הנעימות באירועים קשורים ללימודי אפריקה ונהל איתו שיחה. השילוב של תכונותיו אלה, של היכרותו העמוקה והבלתי אמצעית עם חלקים גדולים של אפריקה במסגרת משרד החוץ והקריירה האקדמית שלו, הפכו אותו לאדם יוצא דופן בנוף האקדמי. למרות שלא היינו בקשר הדוק בשנים האחרונות, בגלל המרחק הגיאוגרפי שלי והתמצאותי בבאר שבע, הצטערתי מאוד לשמוע על פטירתו, ונותר לי רק להודות על כך שזכיתי להכיר אותו הן כמרצה והן כקולגה ואדם. לי זכרו ברור.